הורים יקרים, שלום ומזל טוב לרגל תחילת שנת הלימודים הקרובה תשע"ח. עיריית נתניה, מנהל חינוך וחברה והאגף לגיל הרך מאחלים ומתרגשים יחד עמכם לקראת שנת הלימודים החדשה. הורים לילדים בגיל 3 ולילדים שזו שנתם הראשונה במערכת הגנים העירוניים מוזמנים לערב הסברה שיתקיים בתאריך 17 בינואר 2017. הרישום הינו באמצעות כתובת המייל וניתן להירשם עד לתאריך 12 בינואר 2017. בכדי להקל ולייעל לכם תושבים יקרים את תהליך הרישום לגן העירוני, יצרנו מערכת דיגיטלית בה המידע נגיש ונוח לתושב. אז מי זכאי לרישום? ילדים בגילאי חובה, גילאי רשות וגילאי טרום רשות. הרישום יתקיים בין התאריכים 29 בינואר 2017 ועד לתאריך 19 בפברואר 2017 ויתבצע אך ורק במערכת הרישום באתר האינטרנט. הורים המעוניינים לקבל סיוע והדרכה ברישום באמצעות אתר האינטרנט מוזמנים לפנות למוקדי הסיוע במתנסים, במרכזי הגיל הרך ובספרייה העירונית. המאחרים במועדי הרישום ישובצו על בסיס מקום פנוי. בחירת האופציה לגן הינה בגדר בקשה בלבד. חדש. כעת השיבוץ לגנים יתבצע באופן ממוחשב. השיבוץ לגן נעשה על פי אזור מגורים, גיל הילד, שיקולים פדגוגיים, צרכים מערכתיים ועוד. כרטיס הכניסה לגן יישלח במהלך חודש יוני 2017. לאחר מכן יתאפשר למעוניינים להגיש ערר באמצעות טופס ערר. רק במקרים בהן ישנן בעיות סוציאליות, בעיות רפואיות חריגות או העתקת מקום מגורים תתאפשר בקשת ערר. חשוב לזכור, רישום חריגים יתקיים במועדי הרישום הפורמלי ברחוב צ'רניחובסקי 12 בקומת הכניסה. הורים העונים על הקריטריונים הבאים יוכלו להגיע למרכז הרישום ולקבל סיוע. תושבים חדשים, עולים חדשים, משפחות שרכשו או שכרו דירה, הורים לילדים הנשארים שנה נוספת, הורים לילדים בכיתות חינוך מיוחד. השיבוץ יעשה אך ורק עם תום תקופת הרישום הפורמלית, ולכן אין למהר להגיע ביום הראשון לרישום. גן הילדים העירוני ממתין בשמחה לקליטת ילדיכם הצעירים, ובשל כך, תהליך גמילת הילדים מטיטולים צריך להסתיים טרם כניסתם לגן. היכולת שלנו לסייע בתהליך מוגבלת, לכן אנו מבקשים את התגייסותכם המלאה בסיוע לילדים להשלים את תהליך הגמילה. הורים המעוניינים בהדרכה יוכלו להירשם לסדנאות ייעוץ חד פעמיות במרכזי הגיל הרך, וזאת בעלות סמלית. למידע נוסף, הורדה ומילוי טפסים, אתם מוזמנים להיכנס לאתר העירייה. עיריית נתניה לשירותכם.